שומעים אותי? כן. ברוכים הבאים. מרגש מאוד לראות כל כך הרבה פרצופים חדשים, שזה תמיד מדהים לראות אנשים. זהו, גבוה מדי, מיכאל? למי זו ההרצאה הראשונה במרכז הקבלה? יפה, אז אולי הייתי צריך לשאול אחרת. אז המרכז הקבלה, רק בכמה מילים, כדי שתראו איפה אתם נמצאים, זה מרכז רוחני שנוסד לפני יותר מ100 שנים, על ידי מקובל עצום שנקרא הרב אשלג, בעל הסולם, והמטרה הייתה בעצם להביא את חוכמת הקבלה לעולם. ובערך ב-1971, לפני יותר מ50 שנה, הרב וקרן ברג, הם הוציאו את החזון הזה לפועל, על ידי זה שהם פשוט התחילו ללמד קבלה את כולם. גברים, נשים, כל הגילאים, חילונים, דתיים, זה לא משנה מה הרקע של האדם, יהודים ולא יהודים, ממש התחילו ללמד קבלה, והיום, מאז ועד היום בעצם, המרכז לקבלה, אפשר להגיד, נותן השראה למיליוני תלמידים ברחבי העולם, יש יותר מ40 סניפים, וכל הלימוד של הקבלה בעולם בעצם התחיל אז, ב-1971. שמי שאול שוחט, אני תלמיד במרכז הקבלה וגם אחד מהמורים, ואני מתרגש מאוד לארח אתכם היום בהרצאה מאוד מיוחדת, והיא מיוחדת מכיוון שהיא מחברת מודעות גבוהה של קבלה עם פרקטיקה של עשייה, של הצלחה, של עסקים. עכשיו, קל להיות גבוה בעננים, קל להיות בקרקע, הכי קשה להיות גם וגם. זה הנקודה הקשה, שם יש את הבלבול, וזו הסיבה שאיתן הגיע אלינו, מכיוון שאיתן הוא מורה כבר קרוב ל40 שנה, והוא נותן השראה למיליוני תלמידים, והוא מלווה, שכחתי לומר, אמרו לי לומר, שאם אפשר להעביר את הטלפונים לשקט, תודה על התזכורת, הוא מלווה ובעצם מהווה מעין מורה אישי, בעצם מורה אישי לתלמידים רבים, אנשי עסקים מאוד גדולים וסלבריטאים ברחבי העולם, ואיך זה יצא לפועל? הערב יתקדם ככה. איתן ייתן לנו חוכמה שלמה על איך אפשר לחבר רוחניות להצלחה, וגם מי שלא רואה כרגע את הקשר יראה בהמשך שזה נותן לו תשובות להרבה מאוד שאלות שיש לו, מדוע הוא מצליח יותר או מצליח פחות, שמח יותר או שמח פחות בחיים שלו. אני אלווה אותו בשאלות שאני מקווה שיהיו רלוונטיות להרבה מאיתנו, ואז לקראת סוף המפגש אנחנו נפתח את המיקרופון לשאלות. אז כל מי שיש לו שאלה, שפשוט ירשום, ויהיה זמן לענות על שאלות. תשאלו שאלות את איתן ואיתן ייתן תשובות. אז אני מתרגש מאוד להזמין את איתן ולפתוח כבר בשאלה ראשונה. מה זו בעצם הצלחה? מה הקשר בין הצלחה לרוחניות? בעצם מה ההגדרה של הקבלית, הרוחנית, להישגיות להצלחה? אז קבלו את איתן ירדני. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה שאול, תודה רבה. אני גם מתרגש להיות פה עם כולכם בארץ. רוב הזמן, בכמעט 40 שנים האחרונות, אני נמצא מחוץ לארץ, מבקר לעתים, וגם כיף לי להיות פה, בייחוד במרכז האנרגיה העולמי. מה שפה קורה בארץ משפיע על כל העולם. זה מתחיל במודעות שלכם ושלי. הצלחה. הצלחה. מה זה בעצם הצלחה? הרבה פעמים אנחנו רואים מסביבנו מה שאנחנו קוראים אנשים מצליחים, מוצלחים. גם אני רוצה להיות ככה. מה קורה מבחינה אנרגטית? כי אנחנו יודעים, כל דבר שיוצא לפועל בעולם הזה, מתחיל באנרגיה בלתי נראית לעין. אדם חי, ופתאום חס ושלום הוא נפטר, הגוף באותה מציאות, אבל משהו בלתי נראה לעין עזב את הגוף.
על פי הקבלה, 99% מההצלחה או מכל מציאות היא המציאות שבלתי נראית לעין. בלי נשמה אין חיים. בלי האנרגיה המטאפיזית, הכוחות, שנבין אותם קצת היום, שום דבר לא יצא לפועל. הגשר בין העולם הפיזי לבין העולם אנרגיה, שזה שורש כל הברכות, זה מודעות. אז היום, עיקר המטרה שלי היום, שלכל אחד שיושב פה היום, יקבל נקודת מודעות חזקה, שהוא או היא יכולים ליישם בחיים שלכם, בזכות ההרצאה הזאת, שיכולה לקדם הצלחה אמיתית, לא רגעית ולא שקרית. כמה מכם היו רוצים את זה? לפחות נקודה אחת. יפה. אז זו המטרה של היום. אז בואו נתחיל, הצלחה. תראו לכם, אתם לוקחים איזשהו זרע של עץ מנגו משובח. שמים אותו פה על הפודיום או על שולחן, מתפללים, בבקשה, הלוואי וייצא פה כבר העץ. האם יצא לפועל העץ הזה? לא יצא לפועל, נכון? יישאר בצורת פוטנציאל. כי על מנת שהאנרגיה האלוקית הזאת, האינסופית הזאת, הבלתי נראית לעין, שנמצאת בתוך הזרע של המנגו תצא לפועל, צריך לשתול את הזרע באדמה, צריך לוודות לשים שמים, לחשוף את העץ לאור, לשמש. תארו לכם שבתוך כל אחד מאיתנו ישנם אלפי זרעים של הצלחה. לא הצלחה כמו השני, הצלחה ייחודית לכל אחד מאיתנו. כמו שאין שני אנשים בעולם הזה שנראים בדיוק אותו דבר, אין שתי נשמות שהן אותו דבר. כולנו על פי חוכמת הקבלה באנו מנשמה אחת, אבל בעולם הזה, שזה נקרא עולם התיקון, לכל אחד מאיתנו יש ייעוד ספציפי וייחודי. ולכל אחד מאיתנו יש זרעים של אור, של הצלחה ייחודית. כלומר, לכל אחד מאיתנו יש את הזרע הייחודי איך להצליח בעסקים, ותכף נגדיר מה זאת אומרת, למה הצלחה לפעמים לא מתמשכת, או הצלחה ביחסים, או איך להשפיע על אנשים בצורה הנכונה. אני לא באתי להיות מישהו אחר, באתי להוציא לפועל את זרעי ההצלחה שנמצאים בעולם הזה. ההגדרה של הצלחה זה אחד, איך להוציא לפועל את האנרגיה התמונה בתוך כל אחד מאיתנו שייחודי לנו, שתשפיע בעולם הזה בצורה חיובית ומתמשכת. ושתיים, ההגדרה של הצלחה אמיתית שהיא מתמשכת. שהיא מתמשכת. הכל כבר נמצא בתוכנו מבחינה אנרגטית. נשאלת השאלה, מה זה בחיים, המים או השמש או שתילת הזרע, כדי שיוציאו לפועל את האנרגיה הזאת בחיי היומיום. אם זה בצורת הצלחה כלכלית, אם זה בצורה הצלחה אישית, אם זה בצורה יחסים, אם זה בצורת השפעה לזולת, אם זה בצורת להוסיף ערך לעולם או לסביבה שלי, ולכולנו יש את זה. לא צריך ללמוד את זה. מה שאנחנו כן צריכים להיפתח וללמוד, מה אנחנו צריכים, מה המודעות, איך להוציא לפועל. והחוק הראשוני בלהוציא לפועל, לדעת שאני הוא לא שורש הכישורים שלי. אני צינור, רצון וצינור הם אותם אותיות, כן? אני לא שורש הכישורים שלי, אני צינור להוציא לפועל את הכישורים שהיקום, או על פי שפת הקבלה,
האור של הבורא, או עכשיו אנחנו נשתמש בכוח כוח האור נתן לי. ברגע שאני חושב שאני המצליח, אני המשפיע, אני היוצר, אני הגאון, כבר התנתקתי ממה זה הצלחה אמיתית. ולפני שניכנס קצת יותר לעומק, הייתי רוצה לקרוא פסוק מהזוהר. פסוק מהזוהר שמדבר על הצלחה כלכלית, הצלחה בתור הורה, וגם מדבר על יופי. ועוד פעם, אנחנו ננסה להבין יותר, כתוב בשפה עתיקה, אבל אנחנו נסביר את זה. כלומר, הזוהר כתוב גם בארמית, שיש אנרגיה באותיות של הזוהר, שזה בעצם הספר הראשון שאי פעם נכתב בשלמותו על חוכמת הקבלה לפני 2000 שנים. אבל אנחנו נקרא קצת ביחד את העברית. כי כך דרכיו של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, רק רגע לעצור, אל תקראו, תתרכזו אליי שנייה אחת. אנחנו לא מדברים על איזה בורא ששופט, שמעניש, שנותן, שמח איתנו, לא שמח איתנו. אנחנו מדברים על שורש כל האנרגיות. כוח הבורא היא אנרגיה אין סופית שמהותה להיטיב. זהו זה. לא להעניש, לא להרע. איפה אותו אור נמצא? איפה אותו כוח נמצא? בתוך כל אחד מאיתנו. בצורה אינסופית. אותו כוח שיצר את השמש, אותו כוח לפני המפץ הגדול, אותו כוח שעוזר לנו פה להיות ביחד, אותו כוח שעוזר לי לדבר ולתקשר. כל סוג של שמחה, כל סוג של תובנה, כל סוג של מילוי, בריאות, אהבה, אינטואיציה. זה התחברות לשורש כל הכוחות, כוח של האור. אז כשהזוהר מדבר על הקדוש ברוך הוא, מדברים על האנרגיה אינסופית של נתינה, שנמצאת בתוך כל אחד מאיתנו, שמהותה רק להשפיע. לא בורא מעניש, בורא נותן, בורא מיטיב. על פי הקבלה, מה מהות הבורא? מה מהות האור? להיטיב לנבראיו, שום דבר אחר. השאלה הכי גדולה בחיים, אם כן, מדוע אנחנו סובלים? כי אנחנו יכולים לחסום את כוח הבורא. ואז כותב הזוהר, כך דרכיו של הקדוש ברוך הוא, אם נותן עושר לאדם, קודם לדעת שהוא יקבל את המתנה הזאת, אם נותן עושר לאדם, למה נותן לו? לזון את העולם ולעשות מצוותיו. מצוותיו מהמילה צוותא, ביחד. מה זאת אומרת? לזון את העולם על מנת לתת. הצלחה שמעורבת באגו, ולא במטרה, לכולנו יש אגו, וזה חלק מהדברים שאנחנו נדבר עליהם, זה חלק מהמלחמה היומיומית, לכולנו יש אגו, אבל כשאדם לא מתאמץ, שכל הצלחה שיש לו בחיים, כולל עושר, זה על מנת להשפיע ועל מנת לתת, ועיקר, למה נותן לו לזון את העולם ולעשות מצוותיו? לא עשה זה, אלא שמתגאה באושרו, מתגאה באושרו. כלומר, אני, כוחי ועוצם ידי, ולהתרברב, ולחשוב שאני באמת השורש. וכשאנחנו בגאווה, אנחנו מאבדים את הרגישות לזולת. זה מה שקורה כשאנחנו בגאווה. ואז מה כתוב? לא עשה זה, אלא שמתגאה באושרו, בו יוקה, שכתוב עושר שמור לבעליו לרעתו. כלומר, ברגע שאדם מתחבר להצלחה, במקרה הזה הוא מדבר פה על עושר, הוא מדבר פה על ילדים, הוא מדבר פה על יופי. ברגע שההצלחה שבאה מהשורש, אני משתמש איתה לגאווה לעצמי, זה לא הצלחה, ואותה הצלחה תיצור כאב אצלנו בחיים. תיצור צבל אצלנו בחיים. בתהליך שלי של
כמעט 40 שנים, שאני מלווה כל סוגי אנשים ואנשי עסקים, אני ראיתי כל כך הרבה פעמים, כשהצלחה מגיעה לראש והאגו נכנס, איזה כאוס זה מביא לאנשים בחיים. על פי הקבלה, יש שני סוגי הצלחה. שני סוגי הצלחה. סוג אחד, התחברות לעץ החיים. תכף אני אסביר את זה. סוג השני, הצלחה של עץ הדעת טוב ורע. מה זה אומר? מה זה אומר הצלחה של עץ החיים? הצלחה של עץ החיים זה אומר, אחד, לדעת שאני הצינור ואני לא השורש, ואני מתנהג ככה, לא בצורת גאווה, בצורת ענווה. קרנברג הייתה אומרת, תסתכלו על עץ, ככל שיש עץ יותר פירות, הענפים כפופים יותר. אדם שהוא באמת מחובר להצלחה אמיתית, ועובר דרכו הצלחה אמיתית, במקום שירגיש, וואו, אני מעל אנשים, אני עכשיו מרגיש טוב על עצמי, כבר הגעתי לדעת איזה זכות שיש לי הזדמנות להיות צינור. זה אחד, זה עץ החיים. דבר שני, הצלחה ללא סייד אפקט. איך אומרים סייד אפקט? תופעות לוואי. תופעות לוואי. כלומר, האם קרה לכם בחיים שהצלחה בתחום אחד בחיים הביאו תופעות לוואי לתחום אחר בחיים? קרה לכם? גם לי קרה. מה זאת אומרת? אני כל כך עסוק בדבר הספציפי, ששכחתי מברכות בחיים שלי, וזה פגע בי בברכות אחרים. זה לא הצלחה של עץ החיים, זה עץ הדעת טוב ורע. טוב בשלב מסוים, רע בשלב אחר. והדבר השלישי שזה מחובר להתחברות לעץ החיים, ברכה של עץ החיים, הצלחה של עץ החיים, שיש המשכיות. ועל פי הקבלה קוראים את זה, אתה עם האור או אתה לא עם האור. באמריקה לזה לקבלה, אחד מהעקרונות הכי חשובים, זה לא עכשיו תהיה דתי, תהיה ככה. האם אתה מחובר לאור בעבודה שלך? האם אתה מחובר לאור בזוגיות שלך או שלך? האם אתה מחובר לאור ביום-יום, הצורה שאתה מתנהג? ברגע שאני באמת מחובר לאור, וזה מאמץ יומיומי, יש לכולנו ניסיונות יומיומיים על זה, הצלחה תהיה מתמשכת. אולי תעבור מאזור אחד בחיים לאזור אחר, אבל תהיה לזה המשכיות. הצלחה של צדע טוב ורע, הצלחה נפילה. הרגשה טובה, כישלון. שאלה אחת, לפני שנתחיל בשאלות ששאול ישאל, שאלה אני רוצה לשאול את כולם. תחשבו על דוגמה אחת אצלכם בחיים, שהצלחה באזור מסוים בחיים שלכם, לאו דווקא כלכלית, בכל תחום, הביאה נפילה או עיוורון או קושי במקום אחר בחיים, או כאוס במקום אחר בחיים. הביאה חוסר איזון מסוים לחיים שלכם, כי לא ידעתם באמת איך להתחבר לאנרגיות. כי הכל זה אנרגיה. אם אני צינור, אני מסוגל להעביר. דוגמה אחת בחיים שלכם. תחשבו על דוגמה אחת ותחלקו עם מי שלידכם, בבקשה. דוגמה אחת בחיים. כן, לחלוק אחד עם השני. לחלוק אחד עם השני.
אוקיי, תודה רבה. כן, נמשיך. עכשיו? כן. תודה רבה. לחלוק זה כיף. מה? לחלוק זה כיף. כן. אז אנחנו ממשיכים. רק אחד חלק, השני לא הספיק, זה העניין. זה תמיד קורה. אז האמת שרציתי לשאול את איתן שאלה. כי כמו שהוא שואל אתכם, כדאי לשאול גם את איתן. אז השאלה שלי לאיתן, זה שאם אתה יכול לספר לנו, סליחה שאני קצת מתקיל, כן? אם אתה יכול לספר לנו על דוגמה מהחיים שלך, אתה מורה בכיר לקבלה ועוסק בהשפעה, האם קרה אצלך שחווית הצלחה מאוד גדולה וגם כישלון בו זמנית או בשלב יותר מאוחר? האם אתה יכול לשתף אותנו? הרבה פעמים, אבל אני אשתף על דבר ספציפי, כי למרות שאנחנו לומדים פה איך להתחבר להצלחה אמיתית, זה חיבור למודעות הנכונה של עץ החיים, להיות צינור אמיתי לאור, לראות את זה בחיים שלנו ואצל השני, אבל חלק מהתהליך הגדילה בעולם הזה, זה נפילות. וכשאני מסתכל על נפילה כהזדמנות להתחבר יותר לעץ החיים, אפילו נפילה הופכת להיות ברכה. אבל חייבים לקחת אחריות על הנפילות. אז הדוגמה שאני אחלק איתכם, נפילה די גדולה, שלפני, כלומר אני עוסק במה שאני עוסק הרבה שנים. וההצלחה שלי מבחינת היום-יום, כמובן זה חלק מהעבודה הרוחנית שלי גם, זה להפיץ את הקבלה ברבים. והייתה תקופה בחיים שאני הייתי כל כך attached to it. כלומר, כן, כלומר, בסדר, מה? כלומר, הייתי כל כך בתוך זה, שזה הפך להיות הזהות שלי. אתם מבינים מה הכוונה שהפך להיות הזהות? שאם אתה מקרב הרבה אנשים דרך הקבלה, ואתה מצליח, זה גורם לך להרגיש טוב עם עצמך. ואם אתה לא, משהו לא בסדר בדברה, שזה אילוזיה של האגו. מה שאנחנו עושים ומה שאנחנו יוצרים זה לא הזהות שלנו. הזהות שלנו זה נשמה אינסופית שבאה להיות צינור של האור. וברגע שאני חושב שזה הזהות, זה פגע בי קשות. איך זה פגע בי אישית? הייתי בעיוורון על מה קורה אצלי בבית, שהופתעתי כשאשתי לשעבר רצתה גירושים. מצד אחד זה לימוד עצום, כי חלק מהצלחה של עץ הדת, אם אני מצליח, אני משהו. אם יש לי מספיק עוקבים, אני משהו. אם הצלחתי בפרויקט הספציפי, אני משהו. אם הפצתי קבלה ברבים, אני משהו. אבל אם לא, לכולנו יש את החלק הריקני הזה, האילוזיה של הריקנות. אבל ברגע שאנחנו מבינים שמה שאני עושה או לא עושה זה לא מהותי האמיתית. אבל אצלי, העיוורון הזה הביא לגירושים. למרות שמבחינת התמונה הגדולה, מצאתי את בת זוגי האמיתית. אבל אם אני לא הייתי לוקח את הלימוד הזה ומיישם אותו לחיי היומיום, ולהבין שלא בורחים להצלחה. זה חלק מתפקידי. זה לא אומר שאני לא צריך לה, ואחד מההגדרות, יש בזוהר כתוב, יש מושג שנקרא בארמית, הנאה דפרודה. מה זה הנאה דפרודה? פירוד. אדם, יש לו עקיצת יתוש, והוא מגרד. זה נקרא הנאה דפרודה. כי זה מאוד נעים לי באזור הספציפי הזה, אבל שכחתי מכל הגוף, שכחתי מהבריאות שלי. אין בעיה לרצות את כל האור וכל הטוב,
אבל כשאנחנו כל כך עסוקים בזה מה שיביא לי שמחה, ואני שוכח מהתמונה הכללית, זה הצלחה של עץ הדעת, זה לא הצלחה של עץ חיים. כן. כן, עוד שאלה. אז אנחנו באמת נפתח... בחצי שעה האחרונה יש שאלות. מה זה קריטי? כן, אז יש לך, יהיה לך. זה שאול אחראי פה, אם זה... אז תזכרי אותה. חבל, אני חושבת שהיא נכונה עכשיו. תזכרי אותה. אז... שאול אחראי. כן, לא, כי זה... אנחנו חייבים לנהוג בהגינות. אין בעיה. אז השאלה הבאה היא כזו. אנחנו רואים הרבה אנשי עסקים מוצלחים, שיש להם אגו מאוד גדול. אגו מאוד גדול. והשאלה אם אתה אומר לנו פה, שאיש עסקים מוצלח, או אדם שרוצה באמת להצליח, צריך שלא יהיה לו אגו? זה מה שאנחנו בעצם שומעים פה? כן ולא. כן ולא. בקבלה יש מושג שנקרא רצון לקבל. כוח דחף. כוח הרצון. בלי רצון לא נגיע לכלום. זה כוח הדחף שלנו. וחלק מהגדילה הרוחנית והיישום של הגדילה הזאת בחיים שלנו, זה באנו להגדיל את הרצון. האמת היא שהרב אשלג, המייסד של הארגון לפני 100 שנים, כותב שמה ההגדרה של זקנה בכל תחום בחיים. אתה יכול להיות בן 30 וזקן, מתחיל להזדקן. מה ההגדרה של זקנה? הקטנת הרצון, לא, אני לא כל כך רוצה. בכל תחום. מבחינת יצירתיות, מבחינת רוחניות, מבחינת אהבה, מבחינת הצלחה, זה זקנה. מה ההגדרה של להתקרב לאור, כי הכוח של האור הוא אינסופי, רוצה לתת לנו אינסופי, רצון יותר גדול. אין בעיה ברצון. הבעיה היא שתמיד, כי כולנו נלחמים עם האגו שלנו בצורה יומיומית, תמיד כשאנחנו מגדילים את הרצון, יש התערבבות של האגו. יש התערבבות של האני. אנחנו יודעים, המילה אני ואין זה אותם אותיות. כשהאני הוא כל כך חזק ואני לא רואה את הזולת, ואני לא רואה את התמונה הגדולה, ואני לא רואה את הקבוצה שלי, אז אני חוסם את האין, שזה האינסוף, שזה האור, זה הכוח האינסופי, החיובי שרוצה להעניק לי הכל. אבל זה מלחמה. אז כן, כשאדם עם רצונות גדולים, לפעמים יהיה לו מאבק עם האגו, אבל אתה שואל אותי, יש הרבה אנשים שמצליחים בגדול, ועדיין יש להם אגו. היה לי את ההזדמנות ואת העונג להיות עם הרבה אנשים, והרבה אנשים מצליחים ברחבי העולם, ואני בחיים לא ראיתי בן אדם אחד שנשלט על ידי האגו ויש לו הצלחה אמיתית של שמחה, של ברכה בחיים, במשפחה, בכל תחום. ייתכן שאותו כמות של כסף יש לו. אלה שיש להם זכות, גם יש נפילה כספית שגורמת להם להתעורר. שגורמת להם לפתוח את העיניים. כלומר, לכולנו יש מאבק עם האגו. יש הבדל גדול אם האגו שולט עלינו או לא. האגו שגורם לנו להתרברב. האגו שגורם לנו להיות בכעס. האגו שגורם לנו להיות בשפיטה. האגו שגורם לנו שאני רק בשמחה אם כולם אמרו לי והעריכו אותי והחזיקו ממני. כולנו נאבקים עם האגו. אבל יש הבדל בין להיאבק ולהיות נשלט. תודה. מקסים. אז השאלה הבאה, יש הרבה אנשים שמרגישים שהם תקועים. הם מרגישים על עצמם שהם תקועים ושהם רצונות מאוד גדולים. הרצון גם גדל, אבל הם לא מצליחים להוציא לפועל, הם תקועים. שנים זה יכול להיות. עד כדי כך שהאדם יכול אפילו לא להאמין בעצמו עד כדי כך. אבל תקוע. איך אפשר לצאת ממצב של תקיעות למצב של הצלחה? איך אפשר להוציא את זה לפועל? רגע, מה זה תקיעות מחשבתית? תקיעות זה אומר שהם נניח רוצים להצליח עסקית. אדם שרוצה מאוד להצליח עסקית. הוא רוצה לצמוח, רוצה לגדול, והוא נמצא שנים באותו מקום, הוא לא מצליח לצמוח. הוא תקוע באיזושהי סיבה. בעסקים, זה יכול להיות גם בזוגיות. והשאלה, איך משנים את המצב הזה? פרקטית. איך מביאים למצב שאתה מצליח לצאת מזה? לצמוח. כן. קודם כל,
אם אנחנו אמיתיים, לכולנו יש אזורים בחיים שאנחנו תקועים, לא? זה לא שעכשיו אני לא תקוע, אני כן תקוע. יש אזורים שאנחנו תקועים, יש אזורים שאנחנו פתוחים. לכולנו יש הרבה תיקונים. בינינו לבין האור יש הרבה צינורות אנרגיה. חלקם פתוחים, חלקם לא. זה חלק העבודה הרוחנית שלנו בעולם הזה. זה בעצם תיקון. לדעת לי. אז איך פותחים אזורים שתקועים בחיים אצלנו? איך פותחים אזורים שתקועים? כלומר, יש לי רצון מסוים, שאני לא רוצה להזיק לשני, הוא רצון ממקום אמיתי, אבל אני בכל זאת מרגיש תקוע שם. יש איזה פסוק חזק מהזוהר פרשת קורח, אני רוצה... ויקח קורח, זה על קורח בלי להיכנס לפרטים. הוא משיב, לקח את שרה על עצמו. כל הרודף אחר שאינו שלו, בוא נבין מה זה. כל מי שרודף אחרי משהו שלא שייך לנשמתו, הוא בורח מפניו, ולא עוד אלא מה שיש לו נאבד ממנו. כוח רדף אחר שאינו שלו, שלא עבד ואחר לא הרוויח. מה זה אומר? המשפט הזה שלו או לא שלו. קודם כל לדעת, אני הייתי מתחיל בדיבור עם האור ומדיטציה יומיומית עם האור. לדעת שאני רוצה להתחבר לברכות ולהצלחה באזור הספציפי הזה שתקוע, ששייך לי. אני לא רוצה להיות עסוק ותקוע במה שאני אמור להיות על פי אנשים אחרים. אני רוצה את ההצלחה ואת הברכה ששייכת לי. קורח רדף אחרי שלו, הוא היה לוי, הוא רצה להיות כהן, הוא רדף אחרי משהו שלא מתאים לאנרגיות שלו. אז הוא לא קיבל למה שהוא רדף, הוא גם הפסיד מה שיש לו. אז קודם כל, להיות בפתיחות אמיתית בינינו לבין האור האינסופי. תעשו את זה בצורה מדיטציה, דיבור, כשאתם עושים כושר, לא משנה מה אתם עושים. באזור הספציפי הזה בחיים, אני ממש רוצה ופתוח להתחבר לברכות ששייכות לנשמתי. ששייכות לזרע הספציפי שטמון בי, שבאתי לגלות בעולם הזה. אני לא רוצה להיות מישהו אחר, אני רוצה להיות אני. זה קודם כל. זה נקודה ראשונה. רצון אמיתי. לא להסתכל החוצה. מה הנקודה השנייה? איפה התשובה לפתרון הזה נמצאת? מה באמת יפתח את הפתח להיות תקוע? התשובות כולם בהווה. מי שיכול לתת לי דוגמה שהוא תקוע באזור מסוים בעבודה שלו, או בקריאטיביטי, או ביצירתיות, מי יכול לתת דוגמה? בבקשה, כן. הוא רוצה לפתוח עסק? להיות עצמאית? ואת מרגישה תקועה בזה. ומה את עושה בינתיים? עובד בשירות לקוחות, יפה. מה שמך? הודיה. הודיה, כן לומר. כלומר, מצד אחד, הייתי ממליץ הודיה, כמובן, לפתוח את עצמך, לבנות רצון אמיתי, ולבקש כוח של תעוזה, ללכת על זה, כן? מצד אחד. מצד שני, התשובות, ליצור את הפתח, זה אם בעבודה שאת נמצאת עכשיו, תשימי לב איפה את לא נותנת את כל האנרגיה שלך. התשובות הן בהווה. מה הלימוד לגבי הדברים שקורים בהווה? כלומר, אם את עובדת בשירות לקוחות למשל, כן? את אומרת, אני עושה את זה בינתיים, אני באמת רוצה לפתוח עסק. אבל תארי לך שכל יום ההתעסקות שלך עם לקוחות, או ההתעסקות שלך עם המעבידים, זה בעצמו ניסיון לפתוח פתח כדי להוציא לפועל דברים שאת תקועה בהם. הרבה פעמים אנחנו חושבים שהתשובות לעתיד הן באיזו מחשבה חדשה. התשובות לעתיד שלי נמצאים בהיום. לא להתמקד בלהיות עצמאית, אלא להתמקד במה שהיא עושה עכשיו? לא, לרצות להיות עצמאית כי היא מרגישה מהלב. בוא נגיד שהיא מרגישה שזה מהלב ייעוד שלה. הרצון כן לפתוח. אבל זה לא אומר שביום יום ובהווה אני לא נותנת כל האנרגיה שלי, ולראות איפה את קצת עצלנית, איפה את לא נותנת אנרגיה עד הסוף.
איפה המודעות שלך לא במקום? איפה את לא בשמחה? כלומר, תארי לך שאת יודעת שכל מחשבה, כל מילה, כל מעשה, את שותלת אנרגיה לחיים שלך. אז התשובות לעתיד, שאת רוצה עתיד יותר טוב, אין סתירה. את מבינה שאת רוצה ללכת לשלב הבא, אבל נמצאות באנרגיה שאת מכניסה בהווה. כאילו מתבסס על הסוד. סוד של הקבלה, סוד של הקבלה. בואו נעשה עוד, נעשה עוד. אתה תוכל להסביר את זה קצת יותר? כן. יותר לעם? אוקיי. סליחה אם לא הורדתי את זה מספיק לעם. כן. קצת יותר. סליחה אם לא הורדתי את זה מספיק לעם. כלומר. כשאני... כן, בגלל הזמן. כן, בגלל הזמן. כלומר, כשאני בהווה, היום, יש לנו לפעמים הרבה דאגות, נכון? פחדים, דאגות על העתיד. בגלל דברים שאני רוצה להשיג, ודברים שאני כואב, ודברים שהייתי רוצה שיהיו אחרת בחיים שלי, כן? ועל פי הקבלה אנחנו לומדים שהתשובות לכל הצלחה זה התחברות לאור. כן? התשובות לכל הצלחה זה התחברות, סליחה? אוקיי, האור של הבורא, האנרגיה האינסופית של נתינה. האור של הבורא. כן, האור של הבורא. אותו אור שמאפשר לנו חיבור בין כל התאים, וגורם לך לחייך, וגורם לנו להיות פה. אותו שורש כל האנרגיות של היקום. בסדר, זה טוב, זה כל מה שאנחנו אומרים זה איך להתחבר אליו. זה יפה. אז לדוגמה. לדוגמה לבוא לפה. אז לדוגמה, לבוא לפה, באתם בשביל להתחבר לאור, נכון? בדיוק ככה, יפה. כן. עכשיו, מה שאמרנו, אני עכשיו מודאג בהווה על דברים מסוימים, כן? אני מודאג, והייתי רוצה שיקרו דברים האלה ואלה, והלוואי הבורא שזה יקרה וזה יקרה. איך אני מתחבר לאור? אפשר להתחבר לאור רק בהווה. מה זאת אומרת? מה אני... עכשיו בצורה אפילו הכי פשוטה. איך אני מתנהג עכשיו עם אנשים? אני מתנהג בנתינה או אני מתנהג בגאווה? אני מתנהג האור נמצא עכשיו. להיות עכשיו זה גם להיות נוכח עם הנשמה שלי. להתחבר לאור על פי הקבלה זה להתנהג כמו האור. מה זאת אומרת להתחבר לאור? להיות כמו האור. האור בגאווה או בענווה? ענווה. האור בנתינה או באנוכיות? האור בהווה או בעתיד? ההווה כולל בתוכו גם את העתיד. אז כדי להביא את האור לכל תחום בחיים, התשובות הן בהווה. והאור הזה נמצא לא בחוץ, בתוכי. אבל ברגע שהמודעות שלי נמצאת באילוזיה של האגו, שזה אילוזיית העבר או אילוזיית העתיד, אני מתנתק מהאור שנמצא בהווה ונמצא בתוכי. האמת שיש לי דוגמה. בבקשה, דוגמה אישית, יש לי דוגמה אישית. בדיוק נזכרתי, תוך כדי הלימוד. אז אני אספר על עצמי רגע, אני תמיד רציתי להיות יזם. עכשיו, יזם בארץ, מה זה יזם בארץ? יזם זה אדם שהולך, יש לו רעיון, הוא מגייס כסף, משקיעים בו, הוא עולה מהר, מגייס עוד פעם, הוא עולה עוד פעם, מגייס עוד פעם, עוד פעם, בסוף עושה אקזיט, מוכר את החברה, מנפיק. עכשיו, אני, בשביל לממש את היזמות הזאת, היה לי עסק של ייעוץ, שהייתי בעצם מייעץ כל הזמן ללקוחות, ובמקביל הייתי מנסה להקים את המיזם. במשך 4 שנים או 5 שנים, אני רץ על שני הדברים האלה במקביל. עכשיו, יש הרבה שיגידו, לא היה לך פוקוס, כן היה לך פוקוס, אבל זה לא היה העניין. העניין היה אצלי, זה שאני כל הזמן התעסקתי באיך אני מרים את הסטארט-אפ, איך אני מרים את הסטארט-אפ, ולא שמתי לב שבעסק הזה של הייעוץ, שם יש את הברכה. וברגע שאני התחלתי בעקבות הלימוד של להיות שמח במה שאתה עושה, לפני שאתה עושה מה שאתה שמח. זה לימוד ששמעתי מאיתן. להתחיל קודם כל לאהוב את מה שאתה עושה, ורק אז אתה תעשה את מה שאתה אוהב.
מהלימוד הזה. אז אם אתה עושה את מה שאתה אוהב, אוהב את מה שאתה עושה, מה זה אומר? מה אני עושה ביום יום? מייעץ, זה משעמם לי לייעץ, אני כבר יודע את זה, מה זה לייעץ? אבל אם אתה מתחיל לאהוב את זה, מכניס בזה את השמחה, מתחיל לעבוד עם הלקוחות יותר עמוק ויותר עמוק ויותר עמוק, פתאום נפתחים דברים מתוך העבודה עצמה, ואני מוצא את עצמי היום על הבסיס הזה, בונה עסק שהוא הולך וגדל, שיש לו סיכוי להיות גדול הרבה הרבה יותר מכל הרעיונות שהיו לי באוויר. כאילו, עצם זה שבהווה, נתתי את כל הכישורים היזמיים שלי, הראש הגדול, ללכת את האקסטרה מייל. ואכפתיות על הלקוח גם. אכפתיות, ולתת לו מקום ראשון ולרוץ בשבילו, זה פתח הרבה יותר מאשר לנסות ללכת למשקיעים ולגייס על איזה רעיון. אצלי. בפרקטיקה. כן. אפשר לשאול עוד שאלה? אני רואה הקהל פה קובע. אני יכול להתקדם לעוד שאלה? קהל דומיננטי. כן. כן, אז אתם מרשות לי, כן? אז השאלה הבאה שלי כזאת, יש הרבה פעמים מצבים שבו אני עובד על משהו מסוים. למשל, הנה, אני עבדתי על המיזם. עובד. איך אני יודע האם להמשיך לדחוף, להתעקש או לשחרר? כשנגמר הכסף. מאוחר מדי כשנגמר הכסף. איך אני יודע מתי לעשות את זה ומתי לעשות את זה? כן. כלומר, זו שאלה שלכולם יש. ראיתי אנשים שדוחפים וכמעט נגמר הכסף, ובשנייה האחרונה הם מצאו את ההשקעה ואמרו, זה סימן מלמעלה שאני צריך להמשיך, והאמת היא, אם הם הסתכלו בין אם הם צריכים לוותר לפני הרבה זמן, כי הם בזבזו גם את הכסף הזה. כלומר, איך אנחנו יודעים? אם לדחוף קדימה או לשחרר? איך יודעים? כלומר, אני אספר לכם, אחד מהעקרונות שאני למדתי, ב10 שנים הראשונות שלי, במרכז לקבלה, באתי אחרי צבא, אחרי שסיימתי צבא בארץ, הגעתי בגיל 21 לניו יורק. ב10 שנים הראשונות, כשהמרכז לקבלה היה די גדול בארץ, אבל עוד היה די מתחיל ברחבי העולם, הרבה מאיתנו, ברחבי העולם, הייתי במקסיקו, ברזיל, דפקנו בדלתות לדבר עם אנשים על קבלה. כלומר, דפקנו בדלתות. שתי מטרות, כי זה הדרך היחידה בו להתחיל, לפתוח סניפים קטנים, הרצאות אצל אנשים, להפיץ את הספרים, וגם מצד הרב וקרן אמרו, זה הדרך הכי חזקה לשבור את האגו שלנו וקצת לקבל את ה-rejection. אז אני אתן דוגמה, נגיד שאני פה דופק בדלתות ורציתי להפיץ את הזוהר, כן? אז תסתכלו על זה למרות שהמטרה לא הייתי מקבל גרוש מזה, זה רק חלק מהארגון לא רווחי של המרכז לקבלה, אבל תסתכלו על זה כעסק, אתם מנסים למכור מוצר, אתם מנסים להשיג משקיע, אתם מנסים לדחוף את החברה שלכם לשלב הבא, אתם מנתחים לקח בתור יזם להוציא לפועל את הרעיון שלכם. אז אני נכנס למכור זוהר. ומה הכוונה? כי הכל מתחיל בכוונה. מה הכוונה הראשונית? אני רוצה להיטיב. שאלתם, מה זה אומר להתחבר לאור ביום-יום? שלמרות שיש לנו אגו, ולמרות שיש לנו ניסיונות שונים, שאני אתחבר למודעות הזאת, אני רוצה להיטיב לעולם, לשותף, לצרכן, באמת, מהלב. למרות שיש לי רצונות, אני רוצה לקבל כסף, אני רוצה להצליח, יש את הצד הזה שתמיד יהיה שם. אבל אני רוצה, אז תראו לכם, אני מסתובב, תקופה הזאת מיד אחרי צבא, דופק בדלתות מהבוקר עד הלילה, במקומות שונים שבזמנו כולם היו נגד קבלה, איך אתה מפיץ קבלה, מותר רק לדתיים ולא לנשים, ומה אתם עושים, זה נורא והיום. היום העולם הוא הרבה יותר פתוח, כן? אז ממש היו הרבה אנטי. אז תראו לכם, אני הולך יום שלם, אף אחד לא רוצה לדבר איתי, באזורים מסוימים, בשכונות מסוימות, בניו יורק, סוגרים לי את הדלת בפנים, קור בחוץ, ואז מצד הטבע של בן אדם אני רוצה, יאללה, שמישהו כבר יפתח לי את הדלת וירצה, כבר שכחתי את המטרה שזה באמת להשפיע, רק שאני ארגיש טוב שהצלחתי להפיץ משהו, שאני ארגיש טוב עם עצמי, ואז בן אדם פותח ומתחיל לדבר, ואז אני אומר, הנה, הזדמנות, ואז אני קולט את עצמי, אני תקוע בעצמי, שחרר. אם זה הבן אדם הנכון בסדר, אם לא,
זה לא. ואז אני משתחרר, ועוד פעם אני מסביר על מנת לתת. כלומר, זה מאבק בלתי פוסק. יש זמן לדחוף, יש זמן לשחרר. כשאני רואה כשאני יותר מדי תקוע ובתלות במשקיע, בתלות בצרכן, בתלות בכסף, אני יודע שאני צריך לשחרר. לאותו רגע. זה נקרא בחוכמת הקבלה כוח התנגדות, שחרר. אתה עסוק, ברגע שאתה תלותי, אתה לא נותן מקום לאור להיכנס. כי האור לא תלותי. אבל מה זאת אומרת? לפעמים אני חייב את הכסף ולשלם את השכר דירה. חייב להיות תלותי. להיות בשתי מקומות בעת ובעונה אחת. האור ידאג, תעשה את המקסימום מאמץ. והעבודה הזאת, מי שחושב שכבר התגבר על האגו, והוא כבר לא תלותי, אין כזה דבר. זה יומיומי, זה תהליך בדיוק ככה. אם זה גם תהליך להיות תלות, שיהיה תלות במשהו, זאת אומרת, לפעמים אתה כדי להתקדם, ולא תמיד יש לך את כל האפשרויות, אז אתה צריך לעבור כמה מדרגות. אז אם ישר תגיד, לא, אני תלותי, אני צריך את הכסף, אז אני אעצור, אז יכול להיות שאתה לא מתקדם. תלותי זה לא אומר שאני עכשיו זקוק למשכורת ואני נשאר במקום. תלותי אנרגטית. ואני אבין מה זה כוונה תלותית. כשאנרגטית אני לא משחרר. כשאנרגטית אני מושפע. כשאנרגטית אני בחרדה. זה הכוונה תלותי. זה שלפעמים בעולם הזה אנחנו חייבים להישאר בסיטואציות מסוימות. נכון, זה חלק מהתהליך, אני מסכים איתה. אז התשובה לזה, מתי לדחוף ומתי לשחרר, קודם כל תגידו, אני לא יודע. כי חלק מהפתיחות להתחבר עם האור, זה אני לא יודע. אני פתוח לדעת, בבקשה תראה לי. אבל ברגע שאני משחרר בגלל שאני עצלן, או ברגע שאני משחרר כי אני קיבלתי יותר מדי rejections, דחייה, קיבלתי יותר מדי דחייה, או כואב לי, או לא נוח לי, או בגלל שאני מפחד, זה בעצמו אינדיקציה שצריך כן לדחוף קדימה. כלומר, אני ליוויתי, לדוגמה, אני ליוויתי קצת איש עסקים מצליח, שפנה אל משקיע, זה בדיעבד, פנה אל משקיע והוא ביקש סכום מסוים של כסף, המשקיע הציע לו הרבה יותר ביליונים של דולרים, כן? ובדיעבד הוא אומר, בפנים, בלב, ידעתי באינטואציה שהוא לא השותף הנכון. אבל הייתי חייב שזה יקרה. 3 שנים אחרי זה, חורבן עצום קרה לו בחברה. כלומר, אתה מקשיב לאינטואיציה ולרצון, העיקר לקבל. גם זה, כל הרודף אחר שאינו שלו. מצד אחד חייבים לרדוף בעולם הזה, אבל לבדות שאני רודף אחרי השותף ששייך לי, הכסף ששייך לי, האמת ששייכת לי. אם לא, אני לא עם האור. אינטואיציה זה גם אור. אנחנו תמיד מקשיבים לאינטואיציה? לא. יש היגיון ויש אינטואיציה. יש אגו, מספר לנו סיפורים ויש אינטואיציה. שנייה אחת, כבר עוד מעט נגיע לזמן השאלות. לא, זה בנוגע למה אני יודע. לא, שאול, אתה, לנטה, הוא לא נתן לנטה, בוא נדבר. מה? איך יודעים את ההבדל בין אינטואיציה התפרץ. לפחד? כבר, זו שאלה מצוינת שכשנגיע שאלת לשלב הבהרה, השאלות, שאלת הבהרה. נשאל. שאלה מעולה, אינטואיציה ופרה, שנגיע לשלב השאלות. תזכרי את השאלה. כן, יפה. שאלה חזקה. כשאני אומר לוותר האגו, לא באנו, האור הוא כוח הבורא, כוח היקום, הוא כוח אינסופי שרוצה לתת. ההבנה של הקבלה של הצלחה רוחנית זה לא להיות מסכן וענב
שלא אכפת לו מחומר ולא אכפת לו מהצלחות. זה לא ההבנה הקבלית של הצלחה. האור רוצה להיטיב בכל תחום בחיינו. זה בריחה להיות דתי או רוחני רק בשלב מסוים, ולא להסתכל על מה הפוטנציאל האמיתי שבאתי לעשות לעולם הזה. אבל יש מחיר, ויש עבודה רוחנית לעשות, כדי להגיע לשם. האם אני בצורת אני הגדול, או אני בצורת צינור, וזה עבודה, וזה הסיבה שזה עבודה רוחנית. בכל תחום בחיינו. אם זה פרסום, אם זה הצלחה כספית, אם זה אהבה, אנרגיה מתמשכת לא יוצאת לפועל במקום של לראות רק את עצמי ולשכוח מהזולת ולא לראות את התמונה הגדולה. תודה. עוד שאלה? אחרונה. שאלה אחרונה, אני בבקשה. אשאל שאלה אחרונה. עוד קצת סבלנות. אנחנו יודעים שבעסקים יש הרבה מאוד אתגרים. הרבה אתגרים. אנחנו קוראים בבוקר וזה כמו מלחמה הרבה פעמים, נכון? גם בחיים שלנו. זה לא רק בעסקים, זה בעשייה. אני רודף אחרי הצלחה, יש אתגרים, אתגר אחרי אתגר אחרי אתגר, לפעמים זה נראה כאילו זה רק אתגרים. מה חוכמת הקבלה אומרת על אתגרים? חייבים שיהיו אתגרים, ואני תכף אסביר מדוע. זו הזדמנות בשבילי לסכם את ההיקף של מה שדיברנו. האור השורש הטוב בכל תחום בחיינו. השאלה איך מתחברים לו, ואיך מרגישים אותו, ואיך חווים אותו, ואיך מקבלים אינטואציות, ואיך פועלים בהתאם, ואיך רואים ניסים בחיים שלנו. כלומר, על מנת להתחבר לאור, שלב ראשון, 3 דברים. זה אני רוצה לסכם את הנקודות העיקריות. 1, רצון גדול, רצון לא מתפשר, להתחבר לאני הבלתי מוגבל, בכל תחום בחיי, בעבודה, ביחסים, בכל תחום בחיי. לכולנו יש סרטים פנימיים של איזשהו ביטחון עצמי קטן. לכולנו יש עבר, למרות זה הנשמה שלנו הרבה יותר גדולה מזה. הפוטנציאל שלו הוא אדיר. זה דבר שכל יום כולנו צריכים להתמודד, להגיד, אני רוצה, לא משנה כמה קשה החיים. רצון גדול להיות עם האור, להתחבר לברכות בחיים שלי, בכל תחום בחיים, להיות צינור אמיתי. דבר שני, להיות הנותן, להיות המשפיע. עושר אמיתי לא מגיע כשאני אצליח, כשאני אעשה. האם עכשיו אני אנרגיה של משפיע או מושפע? שפע, שזה האור, כוח השפע בא מהמילה משפיע. אני עכשיו נכנס לפגישה. אני יוצא לדייט, מה האנרגיה שלי? להרשים או לתת אנרגיה? או אפילו גם לקבל אנרגיה על מנת להשפיע אנרגיה. מה האנרגיה שלי? כשאני הולך עכשיו לבקש עבודה, כשאני הולך לדבר עם משקיע, מה האנרגיה שלי? הלוואי וייתן לי. כוח של משפיע. להתחבר ללב. הראש זה מחשבות. הלב, מהותו להשפיע. רצון לתת. הדבר השלישי, כדי להיות שותף עם האור, צריכים ודאות באור. מה זה אומר? מה זה אומר פרקטי? בלי אתגרים לא מפתחים ודאות. אדם הולך לג'ים, מפתח שרירים, כן? צריך ללכת נגד טבע הגרביטציה של הגוף. אין ברירה. הגרביטציה של הראש שלנו, שנשלט על ידי האגו, כל פעם שאני חווה אתגר, רע, קשה לי, פחד, מה יהיה? הנשמה שלי אומרת, איזו הזדמנות. האור פה. אבל אני לא רואה אותו, זה בסדר. אתגרים נמצאים אצלנו בחיים כדי לפתח את שרירי הוודאות באור. הביטחון באור. מה זה אור? מה זה אומר בתכלס? כל רגע שאני חווה הוא לטובתי. כן, אבל זה היה לגמרי גרוע. אפילו טעות שעשיתי לאחר מעשה. ביטחון זה כל רגע שאני חווה בחיי ולטובתי.
הפסד כספי, לאחר מעשה ובטובתי. אולי אחרי זה אני אלמד מהלימוד. ביטחון זה חיבור. אבל זה סותר, מה שאמרת. עוד מעט נשאל את זה. עוד מעט נשאל. זה נראה סתירה. עוד מעט. זה טוב שיש שאלות. תזכרי את השאלה, בסדר? זה נראה סותר. נראה סותר, כן. כלומר, תארו לכם שכולנו חווים, דרך אגב, על פי המקובלים יש לכל אחד מאיתנו לפחות 101 ניסיונות קטנטנים במשך היום. אתגרים, 101. המלאך מיכאל, 101. ניסיון, שתי האותיות הראשונות של ניסיון, מה זה? נס. כלומר, מה זה ניסיון? שדבר לא קורה על פי המתוכנן. ואני לא רואה את התמונה הגדולה. ואז, ברגע שאני לא מכניס אנרגיה של ביטחון, אפילו שאני לא רואה איך זה יצא טוב, אני לא מרגיש אנרגיה של ביטחון וודאות, מה קורה? דאגות, פחדים, תגובתי, אנוכי, דואג על עצמי. כולנו אוהבים, רוצים מאוד לאהוב ולהרגיש את הזולת ולהיות נוכח, אבל ברגע שיש אתגר, הראש לנו הולך החוצה. אבל זה ההזדמנות. ההזדמנות הוא ודאות, וזה כלי שאנחנו רוצים לפתח. זה לא קורה בגלל שבאים להרצאה אחת. זה לא קורה בגלל זה. זה כלי שצריכים לפתח. כלומר, 3 דברים אמרתי. מצד אחד, רצון בלתי מוגבל לגילוי האור בחיי ולהיות צינור ולהגדיל. כל עוד אנחנו בעולם הזה, אנחנו עדיין לא הגענו לפוטנציאל שלנו. כל עוד אנחנו בעולם הזה, כולנו רחוקים, לכולנו יש עבודה רוחנית, כולנו יש אגו. דבר שני אמרנו, להתחיל לפתח מודעות של רצון לתת אמיתי. לכולנו יש את זה, אבל זה הרבה פעמים חבוי. והדבר השלישי, שכולם מחוברים אחד לשני, היום אני קם בבוקר. איך אני יודע שאני בן אדם יותר מחובר ויותר גדול רוחנית ויותר כלי וצינור לשותפות עם האור ולראות ניסים אצלי בחיים? שאני מבטח את כוח הביטחון בהווה. זה נקרא ודאות מעבר להיגיון. זה כוח של חנוכה, דרך אגב, חודש כסלו. ודאות נגד ההיגיון. כלומר, עצם העובדה שאני עכשיו לא רואה את האור, זה לא נראה שהאור לא פה, זה נקרא האור, הוא גנוז, הוא בכיסוי. ואתם יודעים שהמקובלים אומרים יש 2 סוגיות. האור הגלוי, עצם עובדה שאנחנו רואים ניסים בחיינו, דברים יפים בחיינו, זה האור הגלוי. מה זה האור הכסוי? באותם רגעים שאנחנו לא רואים אור. זה האור הכי גדול, זה האור של ניסים. וזה עבודה. ולפני שדבר על שאלות, אני מאוד חשוב לי, בייחוד לאלה מכם שאתם פה פעם ראשונה. הצלחה בכל תחום בחיינו דורשת שינוי מודעות יומיומית. שינוי מודעות יומיומית. אני עבדתי בעולם הזה ועובד עדיין עם סלבריטאים בעולם, שבלי העבודה היומיומית, לא משנה מה שכולם חושבים ומה שנראה מבחינה חיצונית, הכל היה קורס, ולעיתים גם קרס כשאנשים לא עובדים על עצמם. אנחנו רוצים הכל, שינוי מודעות וגילוי ניסים בחיינו. ואני אגיד לך, שאול הוא צנוע, קצת נגיד, למרות ששאול הוא יזם והוא איש טק בסייבר, נכון? זה התחום שלך, כן? אבל שאול הוא גם מורה במרכז לקבלה בצורה התנדבותית. בשבוע הבא ביום שלישי? 3/7. הוא פותח קורס סודות לקבלה, שיש חלק א', שזה 10 שיעורים, ויש חלק ב'. אבל המטרה היא,
לא עכשיו ללמוד איזה משהו מדהים וזהו, החיים שלי השתנו. המטרה היא לקבל כלים יומיומיים, איך להתחבר לאור, איך להתחבר לתיקון האישי שלי. לכל אחד יש לנו לימודים אישיים, מה באתי לתקן, מה באתי לשפר, לכל אחד מאיתנו. ואני יכול להבטיח לכם, אלה שלוקחים את זה ברצינות, תראו שינוי מהותי בחייכם. כי האור הוא כוח שאוהב, שמייטיב ונמצא בכל אחד מאיתנו. זה רק תלוי בנו אם אנחנו מתחברים לאור או לא. לא במזל ולא באסטרולוגיה, למרות שיש קטע שנקרא אסטרולוגיה קבלית. אז זה דבר שאני מאוד מאוד ימליץ, ואולי אחרי זה, לאחר השאלות, שאול יסביר יותר וידע מה לומדים בקורס הזה, שהייתי ממליץ אפילו ל10 שיעורים ראשונים. עכשיו בוא נפתח, אפשר לפתוח זמן לשאלות? כן, נטע, שחיכתה בסבלנות. בגדול אני רציתי להקשיב, אז לא שמרתי את השאלה, אבל אני זוכרת את האזור שלה. אנחנו מקליטים דרך אגב את השאלות? צריכים מיקרופון? כן. יש לנו מיקרופון? אני אעזור. לא, כדאי שיהיה מיקרופון ש... מצלמת אותי, שואלת את השאלה? מה? פשוט לתת לה את זה. לי? כן, זה מיקרופון, זה מיקרופון. וואו. 1, 2, 1, 2. כן. אז, לא. רק כל החיים שלי. כן. טוב, אז היה איזה חלק שאני לא זוכרת בדיוק מה היה, כי כן ניסיתי להקשיב לך ולא לשמור את השאלה בראש, אבל היה חלק שדיברת על... אמרת שמשהו בא על חשבון משהו, ואז סיפרת שכחלק מהכישלון, מה שלא ראית זה בעצם את אשתך, ואז גם אמרת שבסוף מצאת את אהבת חייך החדשה. ואני שואלת, בגלל שאני מכירה פה איזה 1 או 2, יש פה הרבה מאוד אנשים חיוביים. ואני בשנה האחרונה למדתי לראות את האמת, שהיא מאוד קשה, ומשם הכי התפתחתי. ומעניין אותי לשמוע איך אתה רואה את זה, כי בסוף הכל לטובתנו. ומאוד מאוד קל, אני חושבת שאנחנו ממש חולים בזה, ואני אומרת בתור חולה ראשית, שנראה לי עוד שכתבה ספר על רציונליזציות, אידיאליזציות, רומנטיזציות בסיטואציות, כדי לעבור מעל. ואני חושבת שהשנה, אם יש משהו שהבנתי, זה שכל עוד אתה לא עובר דרך הכאב, דרך הדבר, אני חושבת שזה מה שקרה, אני מהראייה שלי, 7 באוקטובר הגיע כדי לפתוח לנו את הלב, כדי שנכאב, אז אנחנו בעצם מפספסים. נכון. ואז מה שקורה זה שקורה משהו, ואנחנו מהר מאוד אומרים זה לטובתי, שזה נכון, אבל אנחנו חייבים גם לעבור דרך זה. אהבתי. ומעניין אותי לשמוע איך אנחנו בעצם לא מהר מדי אומרים, טוב, זה לטובתי. כאילו כן, זה לטובתי, מסכים איתך לגמרי, נטע. אבל לעשות את השיעור. 2 עקרונות מאוד חשובים, ואולי זה יענה את השאלה, מי אמר סתירה? יש סתירה, את אמרת? את אמרת, כן. כלומר, יש פה 2 עקרונות שנראים נוגדים אחד את השני, אבל הם לא סותרים אחד את השני. עיקרון ראשון, לאחר מעשה, כל דבר הוא לטובתי. עיקרון שני, אם אני לא למדתי את הלימוד שלי, זה יחזור על עצמו. אבל יש זמן להגיד לטובתי, יש זמן ללמוד את הלימוד. לדוגמה, אדם חס ושלום מובל לבית חולים, מצאו לו משהו, כן? מה נראה לכם? בזמן שהאמבולנס לוקח אותו. זה ברכה, זה לטובתי, או שלסוע, למה זה קרה לי? מה לא עשיתי בסדר? מה הלימוד שלי? מה לדעתכם בזמן שהוא נוסע לבית חולים? סליחה? למה זה קרה לי? בכלל לא. לא, למה? למה? כי הכל בניגוד, האגו תמיד אומר לנו את האמת בזמנים הלא נכונים. זו הדבר. האגו אומר לנו את האמת בזמנים הלא נכונים. כלומר, הוא אומר לי, אבל זה לא בסדר, ולא הייתי בסדר, הלקאה אישית. אתם יודעים שלי היה לתקופה קרון דיזיז בגלל הלקאה אישית? וכל מה שהייתי על הלקאה אישית זה על טעויות אמיתיות שעשיתי בחיים. אבל ברגע שלמדתי, שברגע שאני בהלקאה אישית, שזה לא ללמוד לימוד, זה הלקאה שלא באה ממקום של איזון, אז היה לי נס
זאת אומרת, ברגע שאדם מובא לבית חולים, זה הזמן עכשיו, זה לגמרי לטובתי. ברגע שקצת רגיעה, כן. זאת הכאפה. אבל יש פה לימוד. מה עשיתי? מה הגדילה? מה הלימוד? יש הרבה אנשים שבאים ואומרים לימודים נכונים, אתה לא בסדר, אתה היית צריך להשתנות, זה בגלל זה קרה לך. יכול להיות שהוא צודק, אבל זה לא הזמן הנכון, לאו דווקא זה. אז כל אחד מאיתנו צריך להכיר את האיזון האישי שלנו. גם לי היה תקופה, אני מזל קשת, למרות שיש לי גם קצת גדי, מזל קשת, אז אחד המוטוס שלי היו, לפני הגירושים, next, it's all good, next. it's all good, next. לא צריך לחוות רגשות, לא צריך להסתכל מה כואב לך, פחדים, הכל next, יאללה. unlimited, just next. ונעשיתי חולה מזה. אז היקום הביא אותי למצב שאני חייב להרגיש את הפחדים שלי, את העצבות שלי. הכל יחסי לתיקון של הבן אדם. לכן חלק מהלימוד זה ללמוד מתי זה מה. זה נראה סתירה, אבל זה לא סתירה. אז אצלי זה כאילו... את המיקרופון, את המיקרופון. לא, בסדר, אני מדברת בכל רמה. לא, זה בשביל כולם, זה בשביל על מנת לתת. תהי בנתינה. אז אני לא בטוחה, יכול להיות שאני... לא בטוח ששומעים, שומעים? אוקיי. אני כאילו חושבת שיש סתירה בין זה שדיברת בהתחלה על חסימת האור, ובעצם אחרי זה אמרת אתגרים טובים. ובעצם אני כאילו תוהה לעצמי איך אני יודעת מתי אני בעצם חוסמת את האור, ואני צריכה לשחרר, לבין זה שאני בעצם באתגר שאני צריכה להמשיך ולהתמודד איתו, וכאילו הוא מזמן לי את הטוב, כאילו אני פשוט לא מבינה מתי אתה עוצר. אוקיי, אז אני אנסה להסביר את זה, כן? אתגר לא חוסם את האור, תגובתיות חוסם את האור. אתגר לא חוסם אור. לפעמים יש אתגרים, נחמד, מעניין, נלך לבן אדם, זה לא מה שחוסם את האור. אנרגיה תגובתית, בואו ננסה להבין שנייה אחת מה זה אנרגיה. ריאקטיביות, כן? being reactive. כלומר, פחד, כעס, מה יהיה? האנרגיה הזאת, דרך אגב, כדי לפתוח את החסימה הזאת, קודם כל צריכים להרגיש אותה. אז אני לא אומר לא, אני לא תגובתי. תגובתיים, ואז מתגברים על זה. כלומר, אבל... השיעור של שער אני מדבר את זה. מה? השיעור של שער אני מדבר את זה. לגמרי. יש כמה שיעורים, איך מתגברים על התגובתיות הפנימית, וגם להיות אמיתי עם עצמנו. כי כמו שנטה אמרה, להיות, אני חיובי, הכל לטובה. לפעמים זה תגובתיות. זה בריחה. אם זה בריחה, זה לא בא מהנשמה. כלומר, זה צריכים לפטר, זה נקרא בקבלה חוש הכרת הרע, חוש הכרת הטוב. איך שיותר לומדים, מתחילים לפתח מה זה הנשמה ומה זה האילוזיה שבתוכי. עכשיו, גנבתי את המיקרופון כי אני פה לידה. אחרי זה שאול, אתה נותן לאנשים את הרשות. כן, בבקשה. שמך בבקשה? יש זמן לשאול. מעיין, כן. רציתי לשאול, אמרת שכל בן אדם בעצם הוא בא להגשים פה את הייעוד שלו. הוא צינור להגשמת הייעוד שלו. כן. נכון. ובעצם אני מרגישה שרוב האנשים שאני מכירה, הם לא יודעים בכלל מה הייעוד שלהם. ומעבר לזה, אני אגיד על עצמי שאני כל חיי הרגשתי שאני בייעוד שלי, והיום אני פתאום מרגישה שאין לי יותר, שיש לי הרבה פחות אתגרים כבר במקום שאני נמצאת בו, ואני מחפשת עכשיו את הייעוד שלי, כאילו אחרי שידעתי כל חיי מה אני, ופתאום זה מתנפץ לי, כאילו, אז איך בעצם בן אדם יודע מה הייעוד שלו באמת? חזק. כלומר, קודם כל זו שאלה טובה, זו שאלה טובה. קודם כל יש רמות לזה, יש רמות לזה. כלומר, אני יודע היום מה הייעוד שלי, ואני יודע שכחלק מהפצת אור הקבלה, הייעוד שלי הוא הרבה יותר גדול, אני לא יודע בדיוק איך הוא יצא לפועל. כלומר, כן? ובגדול, ככל שאני, שני דברים,
הלימוד על הנשמה. מה זה בעצם חוכמת הקבלה? ללמוד על היקום, ללמוד איך התחיל העולם, ללמוד למה אנחנו פה, וללמוד על הנשמה שלנו. ככל שאני יותר לומד על הנשמה, כי בסופו של דבר התשובות לכל דבר נמצאות בתוכנו. הן לא בחוץ. הזוהר זה לא ידע של חוכמה, הזוהר פשוט מעורר את הידע שנמצא בתוכנו. כתוב שאדם נמצא בעובר אמו, הוא יודע בדיוק מה הייעוד, מי הבת זוג, מי הבן זוג, מה באתי לעשות, למה בחרתי את ההורים הספציפיים האלה, שהתגרשו, שגרבו לי חוויות, שגרשו לי צרות מסוימת, הכל יודע. ואז מתחילים את תהליך התיקון, אנחנו עיוורים, הנשמה יודעת הכל. ייעוד, אם זה בקטן או בגדול, זה הדרך, זה בעצם להתחבר לידע שנמצא בתוכנו. אני בגיל, לפני שסיימתי צבא, באתי להורים שלי ונכנסו לשוק. כן, נכנסו לשוק, אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות לכל החיים. אחרי שהאח שלי כבר בחר לעשות את זה, כן? חשבי הראשון, מילא השתגע. זה בכלל, כן, זה בכלל. מאיפה ידעתי את זה? היה לי זכות שהיה לי הדהד בתוכי, זה מהנשמה. אז במקום לפחות, אבל אני לא יודע מה הייעוד שלי. אחד, ללמוד על החיים. חוכמת הקבלה זה ללמוד על החיים, ללמוד על הנשמה שלי, ללמוד למה אני פה. 2, האם אני מעוררת את מה שאני עושה היום? אני עושה דברים, מנסה לעשות יותר באהבה ובנתינה, למרות שאני לא בשלמות על דברים, זה יביא לדברים אחרים. לפעמים זה יביא לקצת בלגנים בחיים, שיפתחו דברים בחיים. אני אתן לך לדוגמה. בלי הנראה יש לי 5 ילדים, כן? מגיל 22 עד 31, נכדים. וכולם ראש רוחני, אבל גם בעולם הזה. פרט לבת שלי הגדולה, שהיא מנהלת סניף ניו יורק, אבל האחרים רוחניים, אבל בעולם הזה מנסים להצליח למצוא את עצמם בעולם הזה. כלומר, והרבה פעמים, אני יודע, בשיחות שלי עם הילדים ובתהליך שלהם, אבל אני לא בטוח שזה הדבר ששייך לי, זה חלק מהייעוד שלי, ואני רוצה לאהוב את מה שאני עושה. כלומר, אני רוצה ממש לעשות רק מה שאני אוהב. אחד מהדברים שאני למדתי, וזה עוזר לילדים שלי, וזה עוזר לעצמי ולכן, לפעמים צריכים לאהוב, לא לעשות את מה שאתה אוהב, קודם כל לאהוב את מה שאתה עושה. להסתכל בחיים שלי איפה אני יכול להכניס יותר אהבה ואנרגיה במה שאני כבר עושה. לעשות את המקסימום שלי. דברים ייפתחו. ולא לוותר על הרצון האמיתי, לייעוד האמיתי. להתחברות האמיתית. יש מאחורה, הוא הרים את היד. שמך בבקשה? נתנאל. סליחה? נתנאל. נתנאל. אז השאלה שלי היא כזאת. אמרת שהאור, המטרה שלו זה להיטיב. כן. עכשיו, זה לא קצת להקטין את האין סוף, את הדבר הזה שהוא בלתי מוגדר? כי אם אתה אומר נגיד X, אז זה סותר את ה-Y. וזה נראה לי כזה שתיהם ביחד, אז יש פה איזושהי סתירה, קונפליקט. נראה שיש סתירה, כן. כלומר, כשאני אומר, האור מהותו הוא רק להיטיב, טוב אמיתי, מתמשך. כל דבר. כלומר, אם אני שופט טוב או רע על פי איך שאני חווה עכשיו, זו הגדרה לא נכונה. הטוב המתמשך. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על מה שחווינו פה בארץ בצורה נוראית, כן? מצד אחד רשעים, כן? אלה שעשו לנו את זה. מצד שני, מבחינת התמונה הגללית, זה להגדיל את כולנו. כעם, כבני אדם. כלומר, מצד האור מטרו להיטיב לנברא, והבחירה שלי, האם ההטבה הזאת, אני אחווה אותה דרך נקרא חסד, על ידי זה שאני משתנה וגדל, או לפעמים על ידי דין, בגלל שאני חוסם את האור,
ואז נסיבות, כמו שכתב לנו על פרנסה, נסיבות יגרמו לנו דרך כאב ללמוד את הלימוד. אבל האור הוא אינסופי, שמטרתו להיטיב. ואני מבין מה שאתה אומר, זה לא הטוב שאנחנו מגדירים, אלא זה הטוב המוחלט, הטוב האינסופי. מה שבאמת טוב לי, שאני לא רואה, בלי לראות את, לפעמים אנחנו לא רואים את כל התמונה. כן, יש פה שאלה לפני. כן, אתה שואל? יש לנו עוד איזה 2. את צריכה לשאול שאלה עוד מעט, כן, ניתן לך אחרי זה, נכון. נכון, זו השאלה שרציתי לשאול קודם? שאלה חשובה, כן. כן. קודם כל, מרענן לשמוע אותך בעברית, שומעים אותי? כן. כן. אני שמעתי אותך הרבה באתר של קבלה, אז לשמוע אותך הרבה זה מגניב. בשנה האחרונה אני משתדל להתפתח רוחנית, וקיבלתי החלטה להתנתק מסביבה שהיא הייתה שלילית. עכשיו, מצד אחד זה כמובן לא נעים, והייתה בי איזו ציפייה שאני, היקום, the universe, miraculously, יביא אליי סביבה יותר טובה, שלא קרה. ואני מתחיל לחשוב, אולי הייתי צריך להיות האור בסיטואציה עם החברים השליליים, במקום להתנתק מהם לגמרי. וכשאני הייתי בסיטואציות איתם, אני הרגשתי כל כך הרבה שליליות, והרגשתי כל כך הרבה שזה לא אני, והיה לי ממש קשה להישאר בסיטואציות האלה. אז איך אתה מקבל את ההחלטה הנכונה לפי האור? כי מצד אחד האור לא יכול לסבול הרבה שליליות, ומצד שני אתה רוצה להיות האור כדי שהשלילי יהפוך לחיובי. שאלה מעולה, מה שמך? הראל. הראל, איזה מזל אתה? שור. שור, כן. שור זה מאוד קשה לך היה לעזוב את הקבוצה, כלומר, לכן כנראה זה הדבר הנכון. אבל זו שאלה מאוד נכונה, כי מצד אחד כתוב שבחירת הסביבה זה דבר מאוד חשוב לבן אדם. איזה סביבה נמצאת? עוד פעם, אנחנו לא פה שופטים אנשים אחרים, כל אחד הוא בתהליך התפתחות אחר בחיים שלו, אבל הרב השלה כותב שכמו שאתה לוקח זרע, ואם אתה שותל אותו באדמה לא פוריה, הוא לא יגדל. אז הסביבה שאתה שם את עצמך סביב, זה יגרום לך להגדיל את הצד הטוב שבך או לא טוב. מצד שני, לפעמים, אני מסכים איתך, באנו פה להשפיע על אנשים ולעזור להם. אז איך זה מה? כלומר, יש הבדל גדול אם אתה בתור חבר עוזר, או שחברה שמשפיעה עליך, שאתה בתלות בה. אנחנו תלויים בחברים, זה תלות חיובית. אין ברירה. ביחסים, בנישואים, בחברות, בסביבה, יש אלמנט של תלות מסוים. ואם זה הוציא ממך את הרע, בייחוד שאתה מזל שור שקשה לך לעשות שינויים דרסטיים חיצוניים, אז לדעתי עשית את הדבר הנכון. עכשיו, קודם כל אתה צריך להשלים עם עצמך, כי אתה ידעת, אתה לא היית יכול לחיות, אתה לא הרגשת חסום. עכשיו, אז איך זה שאני עוד לא משכתי? עצם עובדה שפתחת את השאלה הזאת. מול כולם, אתה פותח את האנרגיה הזאת, פותח. אל תשפוט את עצמך, אל תשפוט שעשית את הדבר הלא נכון. זה לא אומר לא להתפלל בשבילהם. זה לא אומר בידי פעם לא לעזור. אני ממש מתפלל, וגם הם נפגעו, כאילו, וגם זה חלק ממני, כאילו bread of shame, כאילו היה לי סוג של bread of shame אם הייתי איתם ולא באמת הייתי איתם, כי זה לא הגרסה האותנטית שלי. כלומר, רובם לא למדו את המושג פה bread of shame, לחם ביזיון, כן, אבל כן. אבל כן, אבל זה היה יותר הציפייה, מצד שני, האור... אבל חלק, כן, אבל האור לא בציפייה. שחרר ותקבל את מה שעשית בצורה אמיתית, ותקבל את עצמך. זה מגיע, זה מחלחל. האנרגיה באה. כן. יש פה שאלה, ואחרי זה נלך טיפה לשורות. רק השאלה שלה? כן, סליחה, נכון. כן, וואו. איפה המיקרופון? המיקרופון. אצלך, אני חושב. פה. כן. כן, בבקשה, שמך עוד פעם? אני לידור, נעים מאוד. השאלה שלי הייתה, נגיד, אני באופן אישי מתמודדת עם הרבה פחדים, חרדות, מתארת לעצמי שעוד הרבה אנשים. לגמרי. אז השאלה שלי, איך אתה בעצם יודע להבדיל בין האינטואיציה, שאמרת שזה האור, לבין בעצם פחדים? כי זה יכול להיות נורא מבלבל. נכון. אז איך אתה יודע באמת? כן. יש הבדל בין אימפולסיביות לאינטואיציה. כלומר,
עצם עובדה שאת אפילו תשאלי את עצמך את השאלה, שימי יד על הלב, האם זה אינטואיציה מהנשמה, או זה פחד שנובע מחוסר? מה זה פחד? אני מרגיש חוסר מסוים. אני לא מספיק, אני לא מספיקה, אין לי. מה יהיה? אני לא נוכח, אני בסרטים בראש. כשאני באינטואיציה אני לא בסרטים, אני נוכח. אז עצם העובדה שאני שואל את השאלה הזאת מיד בלב, ורוצה להקשיב את האמת, כי זו שאלה נכונה. האם זה בא מהנשמה, או האם זה בא ממקום החוסר, שלכולנו יש את זה. וזה חלק מההבנה בחיים. ואני לא אומר שלפעמים לא צריך להרגיש את החוסר, אבל לא לעשות החלטות ממקום של חוסר. שאלה אחרונה, מי נבחר? זה לימוד, זה לימוד. זה לימוד מאוד ארוך. זה לימוד מאוד ארוך וזה, אין שאלה. אנחנו פה עכשיו נותנים נגיעות, טעימות. יאללה, שיהיה איתן תבחר. אולי מהסוף איתן. יש לנו שאלה מהקומה העליונה. וואו, כן, נו, מה השאלה? סליחה. רגע, רק אני אגיד, לא, יעל, תחזיר. דקה, רק אני רוצה להגיד, מי שיש לו עדיין שאלה ולא נענה עליה בפורום, פשוט שיגש אלינו בסוף, אין בעיה. אני רק רוצה להגיד שיש פה הרבה מתנדבים, יש פה הרבה מורים ביניכם. המטרה היא לא הקשבתם והלכתם, לשבת, להפנים, לשאול. הקורס מתחיל יום שלישי הבא, עוד מעט שאול יגיד לנו עליו, יש פה הזדמנות להירשם עוד היום אליו. אז אנחנו פה. כן, בבקשה. אז שיש שאלה מהקומה השלישית, מה ההבדל בין הנתינה הנכונה לבין נתינת יתר? איך מוצאים איזון? שבדיוק על זה יש לנו שיעור שלם בקורס. אוקיי, זה שיעור שנקרא לחם ביזיון. כשאני נותן בנתינת יתר, אני לא עוזר לשני, אני מזיק לשני, וזה עוד דבר. כמו שאמרנו, זה דבר שאנחנו באנו ללמוד, להרגיש את האיזון. כלומר, קודם כל נתינה אמיתית באה ממקום אמיתי, לא באה ממקום של חוסר. האם ייתכן שאני אומר כן לאנשים כי אני בא ממקום של חוסר ופחד? האם ייתכן? קרה לכם שאמרתם כן, שזה לא בא מרצון, כי אני מפחד להגיד לא, כי אם לא אני אשפט, או לא, אני לא ארגיש טוב עם עצמי. קרה לכם? מה? כן, לפעמים יש כאלה שכן. כלומר, לפעמים, זה אחד מהעקרונות שאנחנו נלמד בקורס הבסיסי, שני דברים. קודם כל, מעניין לנתינה. שמה זה נתינה? האם, נגיד שיש לכם איזה בן אדם שהוא קורבן אצלכם בחיים. קורבן, ויקטים, כן? שכל פעם הוא בא, לא, בלי שפיטה, זה התהליך שנמצאים בחיים שלהם. סוחט מכם אנרגיה, סוחט, בבקשה, אני צריך. ככל שתיתנו לו יותר אנרגיה, יותר תזיקו לו. אם יש לכם איזה ילד קטן, או איזה אחיין שרוצה לשתות קוקה קולה. כן, ודאי ניתן לה. האם נתינה עוזרת במקרה הספציפי הזה? לא. לפעמים נתינה זה להגיד לא, נכון? לא בגלל שאני רוצה לתת פחות, מאהבה. הכל צריך לבוא מאהבה. לפעמים האהבה זה להגיד לא. אדם שלא יודע ביחסים אינטימיים, חברתיים, לדעת מתי להגיד כן, מתי להגיד לא, לא בגלל שזה הזמן עכשיו שאני צריך לטפל בעצמי, לא מהנוחיות, כי זה לא יעזור. נתינה אמיתית זה אנרגיה שעוזרת. ולכן צריך לדעת את מי מולי. זה אחד מהעקרונות שאנחנו מקבלה, אנחנו לומדים, צריך לדעת את הכלי שאתה מדבר אליו. לפעמים אתה לא עוזר כשאתה נותן להם בדיוק מה שהם רוצים. אבל זה ארט. כן. ולכל אחד מאיתנו יש את התיקון שלו. עכשיו, שאול, לפני, תוכל להגיד כמה מילים על הייחודיות, על הקורס שאתה נותן, ודרך אגב, אני לקחתי את הקורס הזה כשהייתי ב-17, עוד לפני הצבא, כן? ושינה לי את החיים. זה לא ידע מעניין, זה כל שיעור נותן לכם כלים ומשנה תפיסת המציאות. אז אלה שלא לקחו, מבטיח לכם וחותם לכם money back guarantee. אוקיי? בסדר? יעל היא המנג'רית. money back guarantee. בסדר? איך יכול להיות שקורס משנה חיים?
הרי כל כך הרבה, יש כל כך הרבה מודעויות וכל כך הרבה דרכים ללמוד רוחניות וללמוד מודעות עצמית ותחשוב חיובי, יהיה חיובי והסוד וכל כך אין ספור דברים יש. מה הסיבה שהקורס הזה משנה את החיים? מה הסיבה שהוא כל כך עמוק? מה הסיבה שאנשים נכנסים עם עיניים מסוימות ויוצאים עם עיניים אחרות לגמרי? פשוט נפתח. יש סיבה לזה אחת. כי זה קורס שכל המטרה שלו זה שהוא מדבר למשהו פנימי בתוכנו, שהוא נורא נורא חבוי ונורא נורא מוסתר, ואפילו אנחנו לא מכירים אותו, כי הוא מתחת להרבה מאוד קליפות של אגו. זה קורס שמדבר לנשמה שלנו. זה מימד אחר. זה לא המימד של המהות שלי, כשאני מסתכל על עצמי במראה ואומר מי אני? מהנדס אלקטרוניקה, בעלים של חברה. זה לא זה. זה מה אני בפנים באמת. ואיך אפשר לגעת במשהו שהוא נסתר? איך אפשר ללמוד על חשמל חי? איך אפשר להתחבר לחשמל חי? רק על ידי משהו חיצוני, ובגלל זה, אבל זה משקר, המשהו החיצוני. אז אנחנו נוגעים במשהו שלא לומדים אותו בשום מקום, כי רק הזוהר והמקובלים, זה המהות האמיתית של כל מה שאנחנו. רק הכלים האלה מאפשרים לנו בעצם להתחיל לגעת ולפתוח את הרבדים האלה ולגעת בנשמה שלנו. שמה זה הנשמה שלנו בגדול? ובגלל זה כזה מוזר היה לשמוע על נתינה כל כך הרבה. אני אם הייתי בא והייתי צריך לשמוע כל היום רק על נתינה, היה לי מרגיש לא נעים, הייתי זז, היה לי לא נעים בכיסא, כי באמת זה לא טבעי. מה טבעי בלתת? אני רוצה לדאוג לעצמי. אבל הנשמה שלי, הרצון שלה הוא הפוך מהגוף. וכשאני מתחיל ללמוד עליה, על הפנימיות שלה, כשאני מתחיל לגעת בה, כשאני מתחיל לחשוף דברים, לפתוח את הלב ולדבר, וכשאני עושה את זה בקבוצה, מתחיל להיות זה כמו קסם, שדברים מתחילים להשתנות בחיים בצורה מטאורית. עכשיו זה נכון, זה עבודת חיים, אבל יש זכות ראשונים כזאת, זה כמו beginner's luck. אתם יודעים, נכנסים לקזינו, אז אלה הראשונים האלה מרוויחים תמיד בהתחלה, ואחרי זה צריך לעבוד קשה. זה גם פה זה קורה. יש משהו שהאור, כאילו זה כמו הזדמנות. ואז אני פותח את הנשמה שלי, וזה משהו חדש. אני מתחיל לראות דברים שלא ראיתי קודם בעצמי. וכשהדבר הזה קורה לבן אדם, החיים שלו משתנים, כי זה כמו מימד חדש שהוא לא הכיר. מציאות שהוא לא הכיר. וזה הזכות שיש פה, במקום הזה. אני אגב למדתי את הקורס הזה בגיל 37, 38, לא היה לי את הזכות של איתן. אתם יודעים כמה פעמים אני אמרתי לעצמי שאם הייתי לומד את זה בגיל 17, החיים שלי היו נראים לגמרי אחרת, אבל בגלל שזה קרה, זה כנראה הכל לטובה, כי זה מה שהביא אותי לקבלה, נכון? כי הוא אמר את זה איתן. אבל עדיין, זה מתנה שאתם יכולים לתת לעצמכם. הגיע הזמן להפסיק, לוותר, לגעת באמת בשורש שלי. להפסיק לוותר, להתפשר. באמת זה המקום הכי חסר פשרות שקיים בעולם. אני לא מצאתי מקום כל כך חסר פשרות. שאתה יכול להיכנס פנימה ועוד ועוד וברחמים. זאת אומרת, זה לא בביקורת לגלות אמונות מקבילות שיש לי ולהבין למה הם שם. לא רק לשפוט אותם ולהסיר אותם. כי אני לא יכול באמת לגלות את הנשמה שלי אם אני לא מסיר את האמונה המקבילה שלי. עכשיו, אני יכול לעבור 10 מקרים של פרדות בשביל להבין שזה אמונה מקבילה. אבל אני יכול גם לבוא ללמוד קבלה ולהסיר את זה בשיעור אחד. יש מי שהגיע לפה, כל החיים שלה רוצה להפסיק לעשן. עכשיו, זה לא שהיא הפסיקה לעשן, היא הפסיקה, אבל זה לא היה העניין. כל השמחה שלה הייתה שהיא התגברה. לא עניין אותה אם היא מפסיקה לעשן או לא. עצם זה שהיא התגברה על התלות. יש משהו, כשאני מתחבר לנשמה שלי, שהחיים שלי משתנים. עכשיו, אי אפשר להוכיח את זה בכלל, אי אפשר. זה רק עניין שהבן אדם מרגיש את זה, חווה את זה, ולכן אי אפשר להוכיח את זה, צריך לנסות. אז אין לי מילים, אני חושב שצריכים כולכם להירשם, באמת, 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 אני אומר לכם את זה מהלב, ואני מאוד מאוד אשמח נעבור את התהליך הזה ביחד, כי זה אנרגיה, זה מאוד מאוד חזק, זה משנה את החיים שלנו, של המשפחות שלנו, וזה ישנה את כל ישראל, תדעו לכם. כן? נטע, את רוצה לדבר? כן. יאללה, אבל מה ניתן לך, נטע? מה אני יכול לתת לך? אני נהיית דומה, אופה. היוש, לא, פשוט בגלל שאני לא מורה לקבלה, אבל אני כן עשיתי את הקורס, אם אני נהיית דומה, יעבור לי, זה האשכנזיות שבי. בקיצור, אני את הקורס הזה עשיתי בניו יורק, עשיתי אותו באנגלית, לא הבנתי חצי ממנו,
ועדיין הוא שינה לי כל שיעור את החיים. אני מדברת על זה הרבה בעמוד שלי, תעקבו נטע צ'רנר, סתם. אבל אני רואה לאן העולם הולך, והעולם הולך להתפתחות אישית. מי שלא יודע מה זה קבלה וסתם נקלע לפה, מדובר בקורס של 10 שיעורים, אני לא יודעת מה המחיר שלו. מדובר בקורס של 10 שיעורים, שהוא לא, זה לא דת, זה לא מנכון, זה לא תאמינו, זה לא יהדות, זה ממש כלים רוחניים להתמודדות. ואני לא יודעת איפה אתם נמצאים בחיים, אבל אני יכולה להגיד לכם בוודאות. אני לוקחת גרנטי, לא משנה מי המרצה, סליחה, אני לא מכירה אותך, ואני חושבת שמרצה זה משהו שהוא מאוד חשוב, אבל הכלים שיש לקבלה לתת, זה כלים רוחניים, שבכל מקום שאתם נמצאים בו בחיים, כולנו גם נהיה שם בעוד 10 שנים, 20 שנה, בעיניי לא יהיה בן אדם שלא יהיה רוחני, כמו שלפני 10 שנים פסיכולוג זה היה כזה, מה, אתה לא, משהו לא בסדר אצלך, והיום כולם הולכים לפסיכולוג כמותרות, כאילו כמשהו שאני משקיע בעצמי, התפתחות אישית, לפני 3 שנים, הם אומרים את המילה התפתחות אישית, זה היה נשמע כזה, התפתחות אישית, מה זה התפתחות אישית? אז אותו הדבר גם קבלה ורוח. רוח בעוד 5 שנים, כולנו נהיה רוחניים, כולנו מדברים על מניפסטיישן, אנשים שלא התעסקו, לא יודעים מה זה בכלל, מדברים בשפה הזאת, ובאמת זו מתנה מטורפת שהיא סופר קצרה, זה פשוט לפתוח עוד קצת, כאילו כל פעם קצת, זה נוטע בכם כל מיני נטעים שהולכים איתכם לחיים, לזוגיות, לאהבה, לראות את האמת, ללמוד לקבל, להיות מאוזני, זה פשוט קורס מדהים, וכמה הוא עולה? 750 שקלים? טוב, בניו יורק זה היה בדולרים, זה היה קצת פחות, אבל לא נורא. וזה לתרומה, ובאמת אני כאילו חשוב לי להגיד את זה בתור מישהי שהיא לא מתוך מרכז הקבלה, ולא הייתה כאן בארץ, שלא משנה מי אתם, זה מתנה בשביל עצמכם, כי זה ללמוד עוד משהו, והוא כאילו עושה עוד כזה. גם אם תיקחו קצת, אפילו ממש טיפה, זה ישנה לכם את החיים, זה כאילו עוד קצת לפתוח את זה, ועוד קצת ללמוד, ועוד נושא, ועוד לפתוח. תלמדו קבלה, תלמדו בודהיזם, תלמדו בסוף אם כל כך הרבה אנשים הולכים אחרי משהו, אז כנראה שיש שם משהו. ואני, קוראים לי נטע, ואני מאמינה שלכל אחד יש את הנטע שלו, שהוא בא לנטוע בעולם, ואני חושבת שכדי למצוא את הנטע שלכם, איזה שיווק אני עושה לעצמי, וואו. הדרך למצוא את הנטע שלכם זה פשוט ללמוד מכל מה שאתם יכולים ולקחת מכל אחד מה שמתאים לכם, וקבלה זה אחד מהדברים ששווה לכם פשוט לקחת מזה מה שמתאים לכם, זה עוד משהו שאתם יכולים לקחת לתוך הדבר הזה כדי למצוא את מה שנכון לכם. זהו, זה היה חשוב להגיד שאני ממש ממליצה. נטע מדהים. טוב, אז אלה שלא יכולים לשלם אנחנו נכון? לא, כן. טוב, אז מה סליחה, זה כימי שלישי ב7, זה 1.25 שעות. זה פה. אנחנו עושים לימוד וסדנה. כל שיעור זה נושא אחר. ימי שלישי, כל יום שלישי. היה באונליין, אבל פה זה פיזי, בפיזי יש הרבה סדנאות. יהיה לכם הנחה מיוחדת לכם, אתם תקבלו הודעה ב-SMS, אני חושב, אליכם לטלפונים, שיאפשר לכם להירשם, וזהו, אני מצפה לראות כולכם שבוע הבא, שיהיה לכולם שבוע טוב, ותודה שבאתם.